יש לנו הפתעה הלילה. יונתן רזאל, איפה אתה? אז ערב טוב לכולם, באמת זה אירוע מאוד מרגש, גם בזמן מאוד מרגש. והשיר הזה, מילים מתוך ההגדה של פסח, arranged by Yonatan himself. ושינו ולא נו שלא איכות בלבות ומד עולנו לחדושנו ומד עולנו לחדושנו והיא שעמדה לבותינו והיא שעמדה לבותינו ולא
יונתן רוזל.